הידיים אל הזרועות של הידיים וכפות הידיים. וממש אני רוצה שבקצות האצבעות תרגישו איך אתן משחררות את כל האחיזה. אנחנו מציפות את הגוף שלנו עם נשימה ומלא מלא חמצן, ומנסות לרכך את כל הקיבוצים הקטנים שאנחנו אפילו לא מודעות אליהם. את הקיבוצים ברגליים, את הקיבוצים בבטן, את הקיבוצים בבית החזה. האוויר כאילו נכנס ופותח לנו את הגוף, פותח לנו את האפשרויות וההזדמנויות להכניס אל תוך המערכת הזאת משהו קצת אחר ושונה, שמחבר אותנו אל עוצמות אחרות, אל המקומות שבהם אנחנו רוצות ויכולות להשפיע. לנתב את האנרגיה שלנו אל החיבור, אל האנרגיה שטוב מביא טוב. לנקות את מה שמיותר. שימו לב אל הפנים שלכם שהלסת ככה שמוטה והלשון משוחררת. שערובות העיניים מקבלות אוויר והמצח שכל קמטי ההבעה והדאגה לרגע אחד יתרככו ויאפשרו זרימת דם אל הראש שלנו, ממש אל הקרקפת. ובהצפה של הגוף של החמצן יש לנו הזדמנויות ורגעים שאנחנו יכולות לרחף רגע. לרחף אל מקומות שאנחנו מחזקים את הכוחות שלנו, את האנרגיה שלנו. מהבחירה לנוע במרחב שאולי הוא דמיוני, אבל יש בו עוצמות כי המוח שלנו לא תמיד מבדיל בין דמיון למציאות. ולכן אנחנו רוצות לדעת לרחף, להתנתק וללכת למקומות שהם כמו מרחבי טעינה של חיבור לחשמל, שכל הגוף מקבל אנרגיה מחודשת והחמצן מאפשר נשימה טובה יותר. וכל מערכת עצבים עובדת טוב יותר, ומערכת העיכול עובדת טוב יותר. ניקח שאיפה אל המקום הזה ונשיפה. ובריחוף אליו הגענו, ננסה לשמוע צלילים חדשים שמעלים לנו חיוך. ננסה להתחבר אל מה שיש סביבנו, אם זה עוצמת הטבע, אם זה האנשים, אם זה חיוכים. להתחבר על זה בכל תא ותא בגוף, אל אנרגיה שאנחנו שולטות בה, במידה שאנחנו בוחרות ליצור ניתוקים מכל הרע שמבחוץ. אנחנו ניקח שאיפה ונשים את הידיים אל הלב שלנו. ננשום את הנשימות האלה של אנרגיה אחרת, של זרימת דם טובה יותר. ונשימה. ניקח אוויר ונוציא, ולאט לאט נזיז אצבעות רגליים חזרה להרגיש אותם על הקרקע. נחבק את הברכיים אל בית החזה, ניתן להם חיבוק, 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 כזה טוב. נרגיש את הגב שלנו על המזרן, ומי שלא על המזרן, שתתחבר אל הכיסא. דרך הצד נוריד את הרגליים, ונעלה לאט לאט, חזרה לישיבה. ניקח שאיפה, ידיים עולות, ונשיפה אל בית החזה. תודה רבה לכם, יקרות.